איזשהו תכנון, מה שנקרא מסלול מחדש. התנועה הציונית בעצם משנה, פניה, ההנהגה משתנה עם השנים, המדיניות משתנה עם השנים, התפיסה הביטחונית משתנה, ובכלל כל המדיניות הציונית תופסת צבע אחר. אז בעצם למה אנחנו מדברים? אנחנו נכנס פה לאיזה שיעור היסטוריה קצר, רק כדי להזכיר לעצמנו. אני בכוונה מתעכב על הדברים האלה, כי הם יהיו מאוד מאוד משמעותיים כלפי ההמשך. כאשר אנחנו מדברים על התנועה הציונית, אנחנו מדברים על כמה וכמה גופים, כמובן בראש הפירמידה נמצאת ההנהלה הציונית שבעצם נבחרת בקונגרסים הציוניים. בשנת 1929, מי שבעצם יושב בראש הפירמידה היה חיים ויצמן, נשיא ההסתדרות הציונית. המשרד לארץ ישראלי שבעצם פעל פה בארץ עד הגעתו של ועד הצירים מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה, דמות בשם ארתור רופין, אנחנו נשמע ונזכיר אותו גם בהמשך, דמות מאוד מאוד דומיננטית, מאוד מאוד חשובה, מבחינת האוריינטציה שלו, הוא לא בדיוק הטיפוס המקומי ארץ ישראלי, וזה נורא נורא משמעותי כלפי ההמשך. ועד הצירים, שזה בעצם ועד שנשלח לכאן מיד אחרי המלחמה, כדי בין השאר לארגן פה את היישוב אחרי התוצאות הקשות מאוד של המלחמה, ולהכין את הקרקע כלפי ההתארגנות של היישוב היהודי. ואולי השיא השיאים בקונגרס הציוני, הט"ז שקורה בשנת, שימו לב, 1929, הסיבה שהמנהיגות הציונית לא נמצאת פה, מכיוון שכולם נמצאים למעשה בקונגרס הציוני בציריך באותה שנה, הסוכנות היהודית למעשה הייתה גוף מייצג של ציונים ושאינם ציונים, גוף יהודי גדול מאוד, מדברים על חגיגה מאוד גדולה כשהסוכנות הזאת קמה, וזה עולה מהרבה מאוד מסמכים בעיתונות. בעצם ויצמן זה היה החלום שלו, להגיד את כל העולם היהודי ולתמוך היישוב היהודי בארץ ישראל. הסוכנות הזאת קמה ב-1929, ואז ב-23 באוגוסט מתחילים להגיע ידיעות על המאורעות הראשונים בירושלים בארץ ישראל. בצד הגוף הזה ישנו גוף נוסף מקומי, מה שנקרא הכנסת ישראל, או מה שיקרא ימים הוועד הלאומי, שלמעשה מייצג את היישוב היהודי בארץ ישראל. בסדרה של בחירות ותהליך מאוד מאוד ארוך מראשית המאה, הולכת ויש בחירות ויש נציגים של כל יישוב בארץ, ומוקם מה שנקרא הוועד הלאומי. הוועד הזה בעצם מורכב מאנשים תושבי ארץ ישראל שרואים את עצמם כנציגים של היישוב היהודי בארץ ישראל. ואני בכוונה מציין פה שמות, אם אתם מצליחים לראות ואתם צריכים לקרוא את הכל, אבל שמות כמו דוד ילין, יעקב טאון, רוטנברג, יצחק בן צבי, אני בכוונה מזכיר אותם, כי כל אחת מהדמויות האלה היא מאוד מאוד משמעותית כלפי ההמשך, לגבי היחס שלהם כלפי המאורעות עצמם. חוץ מזה יש לנו הרבה מאוד גופים שטוענים פה, הייתי אומר, תחת המטריה של התנועה הציונית, אבל צריך להבין שבוודאי באותם ימים, אני חושב שגם היום זה נכון, זה דברים מי האיש שנמצא באותה צומת, מי האיש שעומד בראש המשרד, מי האיש שעומד בראש המחלקה. ככל שהדמות היא יותר דומיננטית, יותר משמעותית, אז היא הרבה יותר משפיעה ממי שיושב בראש הפירמידה. אז יש לנו את המחלקה המדינית של ההנהלה הציונית, דמות שאולי פחות מוכרת לכם, בשם פרידריך הרמן קיש, סבו של יואב קיש, חבר הכנסת של היום. דמות דומיננטית, זאת אומרת, הרשימה הזו היא לא לפי סדר החשיבות, אולי לפי הסדר של ההשפעה שלהם, אבל דמויות מאוד משמעותיות. בנק אנגלו פלסטינה, זלמן דוד דמונטן היה בין הראשונים שהאמין הרבה מאוד בצורה מאוד מאוד חזקה ואינטנסיבית בהתיישבות היהודית בערים המעורבות, ובין השאר הבנק הורד, הבנק הכלי מאוד משמעותי בקשר לזה. מנחם אוסישקין, שבמשך הרבה מאוד שנים עבד בראש הקק"ל והיה אחת הדמויות אולי המשפיעות ביותר פה בארץ ישראל, הוא לא היה חלק ממש מההנהגה הציונית, אבל הייתה לו השפעה מאוד מאוד חזקה כלפי היחס למאורעות. וחוץ מזה, הרבה מאוד תנועות שמתנהלות, כמו כמובן התנועה הרוויזיוניסטית לימים, וזאב ז'בוטינסקי, שתכף אנחנו נזכיר אותו, שדרך אגב היה בין הראשונים שזיהה את הבעיה הערבית כבעיה, עוד הרבה מאוד שנים לפני שהרבה מאוד אנשים זיהו אותה. תנועת הפועלים, שבעצם הולכת ותופסת ונכנסת לקדמת הבמה, כמו יצחק בן צבי, כמו דוד בן גוריון, משה שרת ועוד, אלה בעצם האנשים שהתפסו אחר כך את המושכות אחרי המאורעות. הסיפור של הביטחון וההגנה, שבעצם, כמו שאמרתי, בשלב ראשון היה, נקרא לזה, במשימה משנית בפעילות של התנועה הציונית, ומהר מאוד נכנס לקדמת הבמה. עם המאורעות, הנושא החשוב ביותר והדומיננטי ביותר שיעסקו פה יהיה נושא הביטחון והטרור, וכמובן ארגונים נוספים שסייעו בעצם ליישוב היהודי, כל אחד בתפקידו, כמו למשל ארגון הדסה שאנחנו נעסוק פה עוד רגע, ועדי הסיוע אחרי מלחמת העולם הראשונה, וקרן העזרה שבעצם הוקמה על ידי יהדות העולם לטובת יהודי ארץ ישראל לאחר המאורעות. החלוקה הייתה בגדול שההנהלה הציונית ומחלקותיה יעשו יותר בעניינים הקרדינליים, יחסי חוץ, היחס מול הממשל הבריטי, ההתיישבות, העלייה וכו'.
ואילו הוועד הלאומי יעשה יותר בענייני פנים, זה לא מצא חן כמובן בעיני הרבה מאוד אנשים בוועד הלאומי, שכל הזמן ניסו גם כן לתפוס את המושכות ולהתעסק גם בתחומים אחרים, כמו למשל תחום הביטחון ותחום ההתיישבות, ולמשל יצחק בן צבי התעסק מלבד הנושא, נקרא לזה, של ההתארגנות היישובית הפנימית והרבה מאוד נושאים אחרים, והדבר הזה נכנס למתיחות גדולה מאוד, בוודאי אחרי המאורעות עצמם, והשאלה הגדולה כלפי החלוקה של קרן העזרה. כמה דמויות דומיננטיות, דמויות מפתח, עכשיו לא לפי סדר חשיבותה, אבל דבר ראשון, חיים ויצמן, רואים פה את התמונה המפורסמת, חיים ויצמן חלם על איזשהו יחסים, נקרא לזה יחסי שוויון, יחסי דו-קיום, יחסים אפשריים יחד עם התושבים הערבים. כמובן שהדמות שהכי התאכזבה בעקבות המאורעות הייתה חיים ויצמן בעצמו. הדמויות הנוספות זה ארתור רופין, הזכרתי אותו קודם בהקשר של המשרד הארץ ישראל, יעקב טעון, איש הוועד הלאומי, זאב ז'בוטינסקי, אנחנו תכף ניגע בנושא הזה, שהיה בהחלט דמות משמעותית להיות מאוד ביחס שלו עוד לפני המאורעות, בין הראשונים שהתריעו ובוודאי לאחריהם, היה לימים גם העורך הראשי של עיתון דואר היום, שלמעשה התנגח בצורה מאוד מאוד קשה מול ההנהלה הציונית. הזכרתי את מנחם אוסישקין, סליחה, דוד לבונטין, קודם כל, דמות מאוד מאוד מעניינת, הזכרתי אותו קודם, שבעצם פעל ללא לאות, גם בין השאר, לחיזוק היישוב היהודי בעזה, ובחברון ועוד. מנחם אוסישקין, פרידריך הרמן קיש, אולי נגיד עליו כמה מילים, למעשה מדובר בדמות של קצין קולוניאלי בריטי, לא נולד בארץ, נפצע במלחמת העולם הראשונה, מגיע ללונדון, שם ויצמן בעצם פוגש אותו ומציע לו לפעול תחת ידו, להיות השליח שלו בארץ ישראל, דמות מאוד מאוד משמעותית, מאוד דומיננטית, והוא בעצם יושב באחד המשרדים הכי חשובים בעצם במחלקה המדינית של ההנהלה הציונית, אחר כך גם של הסוכנות, דמות מאוד מרכזית גם בנושא של היחס של התנועה כלפי המאורעות עצמם. ולימים שתי הדמויות האלה, שפה הם עדיין צעירים לימים, אבל מהר מאוד יכנסו לקדמת הבמה, אני מדבר כמובן על, למי שלא מזהה, יצחק בן צבי ודוד בן גוריון, שגם אז הוא היה קטן, גם כשהוא גדל הוא הולך להיות קטן, אבל אחר כך בעצם הפך להיות דמות מאוד מאוד מרכזית בעניין הזה. בואו נתקדם, אני רוצה להביא כמה דוגמאות לגבי היחס של התנועה הציונית, בעצם הציונות בעזה, וכל מה שאני הולך להראות לכם זה בעצם מתוך כתובים ומתוך מסמכים על היחסים האלה, אני אביא ממש כמה דוגמאות רק כדי להראות עד כמה היישוב לא היה מיותר, וגם התנועה הציונית בשלב הזה, שוב אני אומר, עד מאורעות תרפ"ט, היה בהחלט אמון אצל חלק מהמנהיגות הציונית בשילוב וההשתלבות של היהודים בתוך הערים המעורבות. כותרת מתוך הזיכרונות של אברהם אלמליח על היישוב היהודי בעזה, נקרא פה ממש כמה משפטים. ההתעניינות חובי ציון והרחבת היישוב בעזה, ההתעניינות בפיתוח היישוב היהודי בעזה והרחבתו התחילה הרבה שנים לפני יסוד סניף אנגלו-פלסטינה בעיר, עוד לפני 50 או 60 שנה בערך התחילו חובי ציון ואודסה המתעניינים ביישוב ארץ ישראל לחלום על פיתוח היישוב היהודי בעזה ובנגב יהודה. אחת הדמויות הדומיננטיות היה, כמו שהזכרתי, לבונטין, שפה בזיכרונות שלו מתאר פה ביקור שהוא עושה לחברון, בעזה, הוא מתעניין ברכישת קרקע, ובסוף הקטע הוא מדבר פה על איך מתוך ההנהלה שם בתל אביב מרפים את ידיו, הוא לא מצליח לרכוש את אותה קרקע בעזה, אבל ראשית המגעים הראשונים. ספר מאוד מאוד חשוב בהקשר הזה של התיישבות יהודית בעזה של משפחת אלקיים. שוב, ניסים אלקיים מעיד ואשתו מזל מעידים שבעצם הם הגיעו לפה בשליחות של ויסוצקי, בעצם של אגודת חובבי ציון, לבוא וליישב ערים ערביות. ועדות מאוד מעניינת שמעידה על זיקה מאוד מאוד מעניינת בין אותו מר אלקיים לעניין הציוני. מספר אליהו אבן טוב, שבעצם היה יועץ חקלאי בעזה, פעם ביקש ממני מר אלקיים שנבוא חגים מרוחמה לעזה לחגוג איתם את חג השבועות, וכשבאנו סובבו אותי שאספר להם על חגי היהודים והתנועה הציונית ברוסיה. אחרי שסיפרתי להם, קם הזקן מר אלקיים ואמר הרעיונות על הקרן הקיימת והתנועתכם וחייכם החדשים, כל זה חדש בשבילי, ודברים אלו הם נשגבים מאוד, ורוצה הוא שבניו ילכו בדרכנו. ומכאן ואילך בעצם אותו אלקיים ואותה משפחת אלקיים מנהלת סדרה של תכתובות וקשרים עם הגופים הציוניים למיניהם. תכף אנחנו נראה כמה דוגמאות, וזו דוגמה אחת מעניינת. הדוגמה הנוספת שכבר דיברתי עליה זה הנושא של הקמת סניף הבנק.
זה לא היה למטרות כלכליות בלבד. בוודאות יש מסמכים אחד מהשמעים שמדברים לפחות כלפי חברון, של ברונדין מגיע לביקור בסניף הבנק, ושם מראים לו ככה מה שנקרא את הדוחות החודשיים, ומספרים לו שהעסק לא כל כך עובד ולא כל כך הולך, ולא יודעים כל כך כסף, ואז הוא אומר להם, תראו, אתם לא מבינים, בשביל מה פתחתי פה את הסניף, המטרה של פתיחת הסניף היא לא בשביל לעשות פה כסף, המטרה זה להחזיק את היישוב החברוני בכל כוח אחר, ככה הוא אומר לברונדין כלפי הסניף בחברון. ואברהם בן מליח פה בתמונה, בעצם שהוא היה נשלח לפה כדי לנהל את סניף הבנק בעזה, מתאר את הסיפור שלו, ששם הבנק היהודי או שם הבנק היהודי יצא לפעילה בכל הסביבה, ניסה בכבוד על כל שפתיים ופורסמו, הביא תועלת מרובה לא רק להשגה בכספיים, אלא גם ובעיקר ליהודי עזה ולמושבות העבריות הסמוכות. וכן הלאה, על זה הדרך. מטרתנו ביסוד הבנק בעזה הייתה לא רק להושיט עזרה חומרית ורוחנית ליישוב העברי הקטן שבה, ולמושבות הסמוכות לה, ולעזור לביסוס מצבם הכלכלי של תושביה בלי הבדל דת, אלא גם ובעיקר להרבות את האוכלוסייה היהודית וליצור מרכז יישובי שבכוחו לפרנס אלפי משפחות. והוא בגוף הזה בהחלט גוף שהוא משמעותי ביותר, לא רק כלפי הפן הכלכלי נקרא לזה, והעסקי בעזה, אלא בעצם מטרתו לחזק את כל היישוב בעזה וסביבותיה. הסיפור של הבנק הסתיים אחרי מלחמת העולם הראשונה, הבנק נסגר סופית ב-1919, והוא מתבטא בהתבטאות מאוד מאוד קשה, אחרי הכיבוש הארץ על ידי בריטניה, לא נפתח שוב הבנק. היהודים תושבי עזה הוותיקים שהספיקו להסתדר מי במצרים, מי בארץ ישראל, לא רצו לחזור לאיראן או לחדש בה את היישוב היהודי. אנחנו יודעים שזה לא נכון, כי יהודים חזרו אחר כך. ועל הערים שכם, ג'נין, חברון, נוספה גם עזה שנהפכה ליהודים רעים. תהיה מיהודים. אנחנו נראה בהמשך, יש גם מסמך שמצאתי ככה בארכיון הציוני שמדבר על פנייה. אחרי תרפאת של ערבי עזה לרוב ולהתעניין מחדש בפתיחת הסניף, נקודה מעניינת, כמובן שזה לא קרה, כי לא הייתה פה קהילה יהודית. דוגמה נוספת, ועד העדה העברית, שימו לב למה שמופיע בחותמת של הקהילה היהודית בעזה, דרך אגב החותם הזה נמצא בארכיון הציוני, לפני כמה שבועות שהתחלתי לטיפה להתעניין, בסיפור של עזה שלא ידעתי ממנו כמעט שום דבר, קיבלתי מעטפה קצת חריגה מהמעטפות הרגילות, ככה שמנה ומנופחת, ואני מוצא שם שתי חותמות מקוריות, כן? את החפץ עצמו, את החותמת. יש פה מישהו שיודע עדיין מה זה חותמת? חותמת של עורכים, שמים על קרידיו וחותמים. חותמת אחת של רופא השיניים, יעקב רבינוביץ', והחותמת השנייה, האותנטית המקורית, של ועד העדה העברית, רק הביטוי הזה, ועד העדה העברית, טיפה מרמז על האוריינטציה העברית. הרבה פעמים זה ועד הקהילה היהודית וכן הלאה, פה מדברים ועד העדה היהודית, אני חיפשתי שם איזה כרית של דיו כדי לחתום, אבל לא מצאתי, אין כריות של דיו בהישג יד, זה גם בעיה מבחינת השימוש במוצג ארכיוני. אני אביא פה כמה וכמה דוגמאות ממש על קצה המזג, הקשרים הראשונים בין הקהילה היהודית לבין אחד הגופים הציוניים, ועד הצעירים, היה סיוע אחרי מלחמת העולם הראשונה. פה במקרה שלנו יש בקשה של יהודי עזה או העדה העברית בעזה, מסולה דה פול, ראש ועד הצירים אז בארץ ישראל, עזרה במצות לקראת חג הפסח, שוב בכבוד רב הבעד העדה העברית בעזה. בתות נוספת היה איזשהו שלב של מה שנקרא התאזרחות אחרי הכיבוש הבריטי המנדטורי, בעצם היה התארגנות של התאזרחות של כל התושבים היהודים בארץ ישראל, למי פונה הקהילה העברית בעזה? כמובן למוסדות הציוניים. בעצם מי שבעצם ניהל את כל ההתאזרחות היה הממשל הבריטי, אבל למעשה מי שניהל את זה כלפי היהודים או ייעץ להם איך לעשות את זה היה למעשה הגופים הציוניים. מה באמת? אוה, אני ממש רק בהתחלה. עברו כבר 10 חודשים כשהתחילו להתאזרח בארץ אחרי פרסום חוק הנתינות, ואנו יהודי עזה רוצים להתאזרח, אינני יודעים איך ובאיזה איך עושים את זה, אז הם פונים במקרה שלנו, גם לבית הלאומי, שימו לב, וגם להנהלה הציונית, לא תמיד ידעו בעצם לאיזה גוף לפנות, כמו שאמרתי, שני הגופים האלה פעלו במקביל, וזה מאוד מאוד מעניין. דוגמה נוספת שהזכרת אותה גם בהקשר של חברון בספר שלי, אבל פה מאוד מעניין הקשר שבין ארגון הדסה שהוא ארגון נשים ציוני מובהק, והם פותחים סניף גם בעזה. אחת הדמויות אולי יותר מפורסמות זה דוקטור חיים ישראלי שנהרג בבאר טוביה, בא מאורעות, בעצם נהרגו שם שני אנשים, אחד מהם זה הרופא. אחת הידיעות שהוא יצא שם לעזור לערבי שנפצע, וכשהוא יצא החוצה מתוך הרפת של גורה, למי שמכיר את הספר,
נהרג על ידי הערבים, ובאחד המכתבים שהוא כותב, סליחה? חיים ישראלי נרצח במאורעות בדיר טוביה. בסדר? על כל פנים, באחד המכתבים שהוא כותב להנהלת הדסה, הוא כותב, היישוב העברי בעזה מתגדל בזמן האחרון, נוספו משפחות אחדות יהודיות, כל חיית, נגר, מכבסה יהודית, מיילדת ועוד, וכו' וכו', ורוצים לחדש את החוזה עם עזה, בעצם החוזים התחדשו עד 1927 כמדומני. משהו קורה בשנה הזאת בקהילה היהודית בעזה, כל לא ניכנס פה לכל ההצעות שמופיעות פה באתר של הארכיון הציוני, ניסיונות של רכישת קרקעות בעזה וסביבתה, הרבה מאוד תקשורת מול המשרד הארץ ישראלי, קק"ל ועוד ועוד. אפשר לומר בוודאות שהרבה מאוד נעזרו בידע של תושבי עזה לגבי רכישת הקרקעות באזור. אני יודע שחגי אוברמן שיושב כאן הולך לקבל פרס יקיר עזה, ואני רוצה להכיר לכם עוד דמות שלדעתי ראוי מאוד שאני אתן את הפרס אם הייתה חיה, וזה הבחור הזה. מישהו פעם שמע את השם הזה? גם אני לא. נכון, אבל האיש הזה היה בסך הכל מנהל לשכת התעשייה והמסחר של הסוכנות היהודית. האיש הזה שהגיע לפה לארץ בסך הכל ב-1922 עושה כל מה שהוא יכול, כל מה שהוא יכול לחזק פה את היישוב היהודי בעזה. עד 1927, כשהוא עוד יכל לפעול פה, כל פנייה שמגיעה אליו לפתוח תחנת קמח, רופא שיניים שמגיע אליו, מיילדת, אומר להם תלכו לעזה, תלכו לעזה, תחזקו שם. בוא נקרא מכתב אחד. מבין אני היטב מה חשיבותה של עירכם בשביל התפתחות ארצנו. אין אני מאלה המסתפקים בדיבורים באלמה. אני אדם המעשה. אמנם הפעם, לי זה אמנם הפעם הראשונה שאינני בא בחליפת מכתבים מבעד העיר, אבל עוד קודם לכן כתבתי לאנשים בעלי אמצעים הרוצים להתיישב בארץ, לבוא בעירכם ולקשור את גורלם עם שלכם חלוצינו בדרום. אני חושב שמגיע לו מחיאות כפיים. בואו נראה מה, סדרה שלמה של תכתובות עם הוועד המקומי. אני עומד לבוא לבקר בקרוב בעזה, הוא כמובן עושה פה ביקור, עושה פה כמה וכמה ביקורים, ולקראת הקונגרס הציוני הוא מוציא תזכיר ארוך מאוד, מפורט מאוד, לכל, ומפיץ אותו לכל הגופים הציוניים האפשריים לחיזוק היישוב היהודי בעזה. ואתם רואים כאן, הוא כותב פה להסתדרות הציונית, לוועד הלאומי, לסניפי האפ"ק בארץ, בירות, לחברי ההנהלה הציונית. בקיצור, הבחור הזה עושה כל מה שהוא יכול על מנת להביא לפה יהודים ולחזק את היישוב היהודי בעזה. מכל זה תראו שעוררתי תעמולה גדולה לשם התפתחות עזה, והנה אני חושב כי תוצאותיה תהיינה מוצלחות הן בשביל תושבי עזה, אתה ואלה עתידים כי יתיישב בה. וכן הלאה וכן הלאה. חפץ אני לייצר לקונגרס הציוני שיהיה נוכח בו, כי יקבע תקציב התפתחותה של עזה, באר שבע וחברון, בטוחני או מובטחני כי הקונגרס יקציב לכך סכום ידוע. שוב אדם שיושב באיזשהו משרד, אבל בגלל הדומיננטיות שלו, בגלל האכפתיות שלו, בגלל הזיקה מאוד, הארץ ישראלית שלו, אדם שמאוד מאוד השפיע על הסיפור הזה. השאלה הבאה שאנחנו נעסוק בה זה השאלה של היחס בין התנועה הציונית למאורעות עצמה, כמובן, והשאלה הערבית. זו תמונה שלקוחה מתוך מפגש מאוד מעניין של יהודים בחברון עם הערבי, התושב הערבי כשותף. אנחנו נחתור לריבונות, לעלייה, לבנייה, קניית קרקעות, אבל במקביל אנחנו גם נכיר בלאומיות הערבית. איך זה יכול בעצם להסתדר, לאור מה ששמענו פה מהילד קודם, לא כל כך הסתדר, אבל השאיפה הייתה שאיפה לדו-קיום. היו הרבה מאוד תנועות כמו תנועת ברית שלום ועוד שבעצם דגלו בשיתוף הפעולה הזה, עד כדי כך שבעקבות פרעות הערבים ב-1920 הקונגרס הציוני יצא בהצהרה ששאיפת הציונות היא להשיג הסכם של כבוד עם העם הערבי. זה כמובן ב-1921 ל-1929 היו פה 8 שנות של שקט מה שנקרא, שבעצם אחר כך שינו את כל הגישה. והגישה האחרונה שאני חושב שבמידה רבה נוהגים בה עד היום, מה שנקרא הגישה הפרגמטית, שבעצם יש לנו אסטרטגיה, האסטרטגיה שלנו זה להתיישב בכל רחבי ארץ ישראל, והזכיר את זה בבוקר הרב יואל בן נון, השיחה המעניינת בין עמוס עוז לדוד בן גוריון. אבל זה מה שנקרא טקטיקה, הטקטיקה שלנו זה מה שנקרא לנסות לנהל את העניינים בלי להעצים אותם, מה שנקרא עצימות נמוכה, ולחיות עם הדבר הזה. מקודם הזכירו פה את המשפט שמיוחס כנראה לבן גוריון, לא חשוב מה יאמרו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים. אנחנו נפעל ככל יכולתנו לקדם את העלייה, את ההתיישבות, להתרחב. יש בעיה ערבית, אבל אנחנו מנסים להתמודד איתה בצורה שאנחנו מתמודדים איתה. בעצם ככה הדברים מתקדמים למעשה עד מאורעות תרפ"ט, כאשר ברקע נמצא פה, כמו שאמרנו, השלטון הבריטי תחת המטריה הזאת,
ועד 1929 היחס כלפי השלטון היה יחס של אמון, שיתוף פעולה ושמירה על היחסים עם הבריטים בכל מחיר. בראש הפירמידה ויצמן, יד ימינו קולונל קיש, ומי שפועל אז בקרב הקהילה הערבית, דמות שאנחנו עוד מעט נכיר אותה, קראו לה חיים מרגליות קלבריסקי, שבעצם היה המייבין הגדול, אפשר לומר, בעיני התנועה הציונית ביחס לערבים. מסתבר שאותו קלבריסקי, שפה מסימן פה בתמונה שהאמין מאוד, דרך אגב, בגישה השנייה, האמצעית שהזכרתי קודם, בשיתוף פעולה עם הערבים, הנה תמונה מוגדרת שלו, וזה כפי שכבר הזכרנו. ב-1928, אחרי הקמת הלשכה הערבית, שזה בפעם הראשונה שמוקם גוף שמטפל בבעיה הערבית באופן, נקרא לזה, יותר מסודר, הוא מפטר את קלבריסקי. 1928, שימו לב, ולמה? פניה של התנועה הלאומית הערבית למתינות, היא נוטה לשיתוף פעולה עם הממשלה, משתמעת ממנו גם השלמה עם המפעל הציוני. בין 1921-1929 עד ראשית המאורעות בסכסוך הכותל המפורסם, יש איזושהי תפיסה שהבעיה הערבית היא הולכת ונעלמת, ולכן אנחנו יכולים לא להשיג בן אדם עם משכורת שלמה שיטפל בעניין הזה, היה בן אדם אחד, כן? קלבריסקי היה הבן אדם היחיד שבעצם ניסה להגיע לשיתופי פעולה בעזרת הרבה דימון גדול מאוד, הרבה מאוד כסף שהוא יצר קשרים עם כל מיני נכבדים ערבים, אבל התפיסה הייתה שהעסק הזה הולך ודולך, כמובן שבעקבות המאורעות, לא יודע אם אתם צריכים לראות, בעצם מקימים את הלשכה המאוחדת של הסוכנות והוועד הלאומי לטפל בנושא הערבי ומחזירים את קלבריסקי לפעולה. כמובן שהמאורעות משנים לחלוטין את התפיסה הזו, ובמאורעות תרפ"ט למעשה, כמו שהזכרנו, את הזעם והתדהמה וההלם, קוראים להרבה מאוד שינויים בסיפור הזה. הקהילה היהודית בעזה, והנה שתי החדומות שהזכרתי קודם, מתפנה לי כאן בחסות הבריטים. עדות אחת היא של דוקטור רבינוביץ', שמתאר את אותו יום שבת 24 באוגוסט, לא נקרא את הכל, בעצם מתאר את סיפור ההצלה של היישוב היהודי בעזה, אולי חגי יעסוק בזה אחר כך, אני לא כל כך אתמקד בזה. והעדות השנייה של ניסים אל קיים, שאולי שווה לקרוא את שני המשפטים הראשונים, אני גר בעזה 41 שנה, יחסים בין הערבים וביניהם הכי טובים. קוראו לי לפעמים וואלי, קדוש, אף פעם לא טבעתי אף אחד מהערבים אחרי לי כסף, וגם לבנה לא הרשיתי לתבוע איזה ערבי, וכן הלאה וכן הלאה. התחושה הייתה שלא הולך לקרות שום דבר, אפילו באותו יום, יום שישי, לא חשתי בשום דבר, והפסקה הבאה מתארת את הגירוש או את הפינוי של יהודי עזה במקומותיהם. ופה אני רוצה בדקות שנותרו לי להתייחס לתגובה הציונית כלפי המאורעות, לשום ציור של נחום גודמן. התגובה הראשונה היא התגובה של הסוכנות היהודית. הסוכנות היהודית למעשה היה גוף שהוקם, כמו שהזכרתי ב-1929, גוף שפועל מתוך ההנהלה הציונית, לא נקרא כמובן את הכל, הכל מתוך העיתונות, אבל מי שחתום פה למטה זה מנצ'ל וויצמן ועוד. ובעצם מה הם אומרים, נקרא פה כמה משפטים, מתוך פתחה בהכרזת בלפור ובמנדט על ארץ ישראל שמסר חבר הלאומים לבריטניה הגדולה, מתמסר העם העברי במשך 10 השנים האחרונות לעבודת שלום ובניין בארץ ישראל. זאת אומרת, בראש שלך, מה המשפט הפותח? הצהרת בלפור. אנחנו עדיין נשענים על הממשל הבריטי, האמון שלנו נסדק, אבל עדיין אנחנו, יש פה אחראים בשטח. יש בעצם את הממשלה הארץ ישראלית, היא בעצם היא אמונה על הביטחון ועל ההתיישבות, ועליה אנחנו סומכים. עדיין בשלב הזה, אני קורא פה את הפסקה האחרונה, אנו פונים בקריאה לכל היהודים שיראו לעיני כל, יראו לעיני כל את רצונם המכריע להמשיך את המפעל אשר נתקח באופן כה פראי. אנו קוראים ליהודי כל העם להעמיד לרשותה של הסוכנות העברית את כל המאמצים הדרושים כדי להבטיח את הדבר שהבית הלאומי העברי ייבנה ביתר מהירות וביתר שאת. אנחנו עדיין רואים כאן הישענות על הממשל הבריטי. הרי סאקר, אחד מהמנהיגים, אני אקרא לזה, אחד מהדמויות המפתח בהנהלה הציונית, אינו מפקפק בכך שהממשלה הבריטית תאחוז באמצעים מספיקים כדי לשמור על הביטחון בארץ ישראל. הוא מקווה שלא יהיו מהומות חדשות. אבל עם זה יש לזכור שבמפעל הקבורה כמפעלנו יש הכרח להתחשב עם האפשרות של קורבנות אדם וקורבנות ממון. משפט מאוד מאוד קשה, אבל יש פה הישענות על, עדיין על הממשלה הבריטית. לדעתו עושה הממשלה הקיימת כרגע את כל אשר אפשר לחכות מממשלה שתעשה, אבל יש לראות את זה רק ההתחלה של פעולו שהממשלה צריכה להמשיך לפעול, אבל עדיין אנחנו סומכים את ידינו על הממשל הבריטי. אולי נראה פה התבטאות אחת של קולונל קיש בהקשר הזה, אבל לפני כן משפט אחד של שפרינצק. היו כמה דמויות בפקידות הבריטית שבוודאי דרשו לפטר אותם מיד אחרי המאורעות, בוודאי מפקדים במשטרה הבריטית.
עלינו להשתדל להיפטר מכל אנשי האדמיניסטרציה שעבדו בארץ מיד לאחר המלחמה. האדמיניסטרציה הישנה לא תוכל להמשיך את העבודה בדף החדש. שאנחנו שימו לב להתבטאות הזאת, אנחנו פותחים פה, בעצם פותחים פה דף חדש. התנועה הציונית הולכת להתנהל אחרת ממה שהתנהלה עד עכשיו. ופרידריך קיש אומר, אפשר לומר שהיחס הכללי באופן ההתנהגות הכללית של פקידי האדמיניסטרציה הוא סוף סוף לטובתנו. ולפיכך אין לנו צריכים לתפוס עמדה קיצונית יותר מדי שתקלקל לגמרי את יחסינו עם פקידי הממשלה. למרות כל הטענות שהיו כלפי הממשל הבריטי, עדיין אנחנו רוצים לשמור על היחסים. זו גישה אחת. דרך אגב, קיש, ולא נקרא את הכל, הוא אשם במידה רבה גם בקשטוש שלו מאוד, והבליט יותר את הדמויות הערביות שהצילו יהודים, ובעצם כתב בעיתונות על הצטיינות המשטרה הערבית שהגנה על יהודים וכן הלאה וכן הלאה. דמות אחת, התגובה השנייה היא התגובה של הגוף הנוסף שדיברת עליו, הוועד הלאומי, שהוא דמות יותר מקומית. נקרא פה אולי כמה משפטים, ממש פה באמצע. כל אלה נעשו לעיני הממשלה אשר עליה האחריות לביטחון הארץ ושלום תושביה. הממשלה לא עשתה דבר כדי להפסיק את ההסתה הזאת וכדי לקדם את תוצאותיה. האדישות המוזרה הזאת מצד ממשלה נאורה וחזקה, יודעת להשתמש בכוחה כשהיא רוצה, מגבירה בנו את ההכרח, את ההכרה, סליחה, כי בחוגי השלטון נמצאים כוחות שיש להם עניין בהסתה הזו, ובהפחת סכסוכים בין העמים והעדות בארץ. בהחלט גישה קצת שונה וקצת אחרת. החריף ביותר היה זאב ז'בוטינסקי, תכף אנחנו נקרא, אבל באחד המסמכים הראשונים שוויצמן, ששולח בן צבי לוויצמן ב-30 בספטמבר, זה ממש כמה ימים אחרי פרוץ המאורעות, עד שעדיין לא הגיעו הידיעות המבוססות, במשפטים ובחקירה בכל הפרקטיקה האדמיניסטרטיבית ממשיכה הפקידות בשיטתה להשוות מגן לפורע. ומתאר פה שעוצרים הרבה מאוד יהודים בעוון הרג של ערבים, ובעצם עושים פה איזה מין השוואה בין רוצח למרד מגינים, ובעצם אוסרים גם את אלה וגם את אלה, אבל הקריאה פה בהחלט היא חד משמעית כנגד הממשל הבריטי. ז'בוטינסקי, ממש משפט אחד, כי הזמן שלנו מתקצר. הוא הסתיים. בהודעה רשמית שפרסם לצערי הרב מקור יהודי רשמי, קוראים לנו כי המינהל לארץ ישראל יופתע מכיוון של המהומות שפרצו. אין זו אמת, אומר אני על מינהל הזה שהובא לא לויאלי, אויב אך לעולם לא אכנה אותו טיפש. מכיוון שהזמן שלנו קצר מאוד, אני אדלג פה על שתי שקופיות, ואני אסכם את הדברים בשקופית האחרונה, למרות שיש פה הרבה מאוד דברים לקרוא. העולם היהודי אסף סכום כסף גדול מאוד עבור היישוב היהודי בארץ ישראל, 850 אלף לירות סטרלינג. הכסף הזה הגיע לפה לארץ ישראל, ואז התנהל ויכוח איפה להשקיע את הכסף הזה. האם לסייע לפליטים, יהודי עזה שגורשו לתל אביב, יהודי חברון שגורשו לירושלים, האם לשקם את המושבות, האם להשתמש בכסף הזה לדבר המפעל הציוני בכללותו? ויכוח מאוד מאוד חריף בין ההנהלה הציונית, הוועד הלאומי והרבה מאוד גופי ביניים. והדבר הזה, לטעמי, אנחנו לא נספיק עכשיו לקרוא את כל הדברים, מקוצר זמן, הדברים האלה יצרו איזשהו, נקרא לזה, ויכוח עקרוני בתנועה הציונית כלפי היישוב היהודי בכלל, אבל בעיקר בערים המעורבות. אם עד 1929 היה איזשהו ביטחון, איזשהו תקווה, לבוא וליישב יהודים בבית שאן, בעזה, בחברון, בצפת וכדומה, ערים ערביות, ערים מעורבות, והשקיעו בהם הרבה מאוד דברים כמו שראינו בשקופיות הקודמות, באו המעורבות ובעצם אפשר לומר שינו את הגישה, שינו את הדברים, למרות שהיו דמויות בתנועה הציונית, כמו למשל הרב ברלין או מנחם אוסישקין, שאומרים שמלבד השיקול הכלכלי המשקי חייבים לקחת גם את השיקול הערכי. לא הכל מסתכם בכסף, ולא הכל מסתכם בסיכוי המשקי של היישוב, צריך גם להסתכל על הערך של הדברים, ולכן קראו קריאה לבוא וליישב מחדש כל יישוב שנפגע. איך אמר אוסישקין, ובזה אני מסיים, כשהוא הגיע לחברון, כשהגיע ארתור רובין לחברון, כדי לראות מה נשאר שם אחרי שגורשו היהודים, הוא שאל שם איזה פקיד בריטי, מה אתה אומר, היהודים צריכים לחזור או לא צריכים לחזור? אז הוא אמר לו, תראה, אני בתור פקיד ממשל בריטי, אני מעדיף שהיהודים לא יחזרו, כי זה רק יהיה בלגן. אבל אם הייתי יהודי, ברור לי שהיהודים צריכים לחזור לפה, כי השיבה של היהודים היא שאלת הכבוד של האומה העברית. וכך היה צריך להיות גם בחברון וגם בעזה, אבל אני חייב לסיים. תודה רבה.